שלום, ברוכים הבאים לפול גיימס. כאן איתי עידו, הפול גיימס השני. תגיד היי. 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 יופי. אז אנחנו בבניות לסרבר חדש שאנחנו יצרנו. כאן יש את הלובי, אין מה להראות בו יותר מדי. לא בטוח גם שהסרבר הזה ייפתח, אז... כן, לא בטוח שהסרבר ייפתח, יכול להיות שהוא סתם יהיה לנו על לן, שהוא כרגע על לן. בינתיים אנחנו לא בטוחים, יש סיכוי שהוא יהיה על המאצ'י, הסיכויים נמוכים, אבל לכו תדעו, אולי הסיכויים ישתנו. אז זה הסרבר, כאן יהיה לנו את הבית שאנחנו בונים, הבית שבו יהיה פרקור, הוא ישגר אותנו לכל מיני תחנות. עכשיו איך נגיע אליו אם הוא בשמיים? יהיה לנו למטה כל מיני, כתוב בסיגן הראשון, ברוכים הבאים לסרבר של פול גיימס IL. אני אומר את זה בעברית אבל זה כתוב באנגלית. בשני כתוב נוצר על ידי עידומטי ועל ידי מתן אייזי, ובאחרון כתוב לחץ כאן להמשיך או משהו כזה, ואז יהיה כפתור שיעשה לנו טיפי לכאן. אוקיי. אז אין מה הכי לספר. לך תכין את הכפתור. טוב. תעשה מהאמצע. כן, עכשיו אני... חכה, אני מודד. כאן אני מודד... בין הרביעה האלה. הנה, כאן בערך. בואו נראה. 10, 165 על 506. וואה, יש לי לגים. כן, אתם לא תהיו על גיים מוד. שנייה, חכו רגע. עידו דבר איתם. היי, מה קורה? מאוד יפה. אוקיי, אז אני עכשיו הולך להכין לכם את הכפתור. על הדרך תראו את הלובי. הנה, זה מה שכתוב. הנה, לחץ, כדי להתחיל לחץ על כאן. לחץ למעלה ויהיה כאן כפתור. החץ לא הלך לנו טוב. הנה, נשים כאן וול. רגע. אוקיי. אני עושה טיפי שטרודל פי, שזה השחקן הקרוב ביותר, שזה מי שילחץ על הכפתור, על 10, נשלח לך. 165, 506. אוי, מה זה? מוזיקה מטרידה. הנה אני עושה לו שמור, זה צמר, למה הוא לא נותן לי לשים צמר? צמר, ומעל. לא, זה לא יעבוד. אז מה צריך לשים לו בלוק כזה? תעשה. אוקיי, בוא נראה, ניקח בטון. רגע. זה לא היה גבוה יותר כאילו? זה כן, זה היה כאן. כן, זה היה כאן. טיפי, שטרודל פי, 100 ומה? 100 ומה? לא זוכר. 10, 165, 506, נכון? אם יש לכם שיטה שהיא יותר טובה לשים את זה במקום הזה, כאילו שיהיה יותר יפה, נשמח לקבל. כן, בתגובות. עובד? או שתוסיפו אותנו לסקייפ. לי קוראים מתן אייזיק בעברית. עובד. בראבו. חכה לי. בבקשה. הנה זה שיגר אותנו. אז הסרטון הזה כבר 4 דקות, נסיים אותו ב5 דקות. יאללה ביי.